מסכן אברהם, רק נפטרה לו אשתו היקרה שרה, וכבר הוא צריך להיכנס לוויכוח מיותר לחלוטין עם החיתים, האם לקבור את המת, איפה לקבור אותו, והדבר הכי מוזר, שהם מציעים לו שהוא יכול לקבור איפה שהוא רוצה, אבל הוא עומד על כך דווקא לקנות מקום בשביל לקבור את המת. מה כאן הוויכוח, מה העניין של אברהם אבינו? כשאנחנו נסתכל בסוף הוויכוח, אנחנו נגלה חידוש גדול. אומרת התורה, ויקום שדה עפרון אשר במכפלה, אשר לפני ממרא, המערה, השדה והמערה אשר בו, וכל העץ אשר בשדה, אשר בכל גבולו סביב. אומר אברהם אבינו, אני לא רוצה רק מקום לגבור עץ שרה. אני רוצה מקום איפה שאני יכול גם לגדל עצים. וכל העץ אשר בשדה. אני רוצה מקום איפה שאני יכול לחיות. לא רק לגבור את המתים שלי, אלא גם איפה שמותר לי לגור, לחיות, לגדל העצים, להרגיש פה מקום חיות. זה היה ויכוח אמיתי, אפילו במצב הקשה הזה, עמד אברהם על הדרישה הזאת. שבת שלום.